ראינו בהקדמה של רבנו משה חיים לוצאתו אליו ושלום, בעל המחבר עשיית ישרים, שיש כל מיני אנשים בעולם שלנו שכל אחד משהו אחר תופס אותו. אחד, חוכמת המחקר, התכונה, הנדסה, אלגברה, גיאומטריה, כל מיני מחקרים כאלה ואחרים. אבל אומר הרב, יש כאלה בודדים שהם התעסקו, יש הרבה טוב, זה בעולם החיצון, חוץ לתורה. אבל יש כאלה שילמדו תורה, גמרא, הלכה, עיונים, אבל מעט מעט יימצא מזה המין, אומר הרב, שיעסקו, מה שנקרא בלימוד המוסר, בלראות ולהתבונן מה חובת האדם בעולמו, מהי מטרת הבריאה, מה השם אלוהיך דורש מעמך, כי אם נראה את השם אלוהיך. תשמעי, זה פסוק מפחיד. אומר משה רבנו, מה השם אלוהיך שואל מעמך? מה אתה רוצה ממני? כי אם נראה. כי אם זה מיעוט, רק זה. זה מפחיד. הן יראת השם היא חוכמה. הן, בלשון יווני זה אחד. הגמרא אומרת, תכף נראה הרב מביא את זה גם כן. הן יראת השם, הדבר היחידי שיש בעולם היא חוכמה. החוכמה היחידה האמיתית בעולם, הגדולה מכולם, החוכמה הכי גדולה זה יראת השם. להיות ירא שמיים זה חוכמה. אדם צריך להיות חכם גדול כדי להגיע ליראת שמיים. אדם שאין לו חוכמה הוא לא יוכל להגיע ליראת שמיים. הוא יהיה טיפש. אז הטיפש לא מנסה לטפס למעלה. אבל מי שחכם מנסה לטפס למעלה. אחד שיכול להרוויח 10 שקל, ויכול להרוויח גם 1,000 שקל ומספק ב-10 שקל, אני חושב שזה אחד שיש לו שכל. אחד שיש לו שכל, יודע שיש פה להרוויח 10 שקל, אם עולה עוד 4 מדרגות, הוא מרוויח 1,000. טיפה צריך, לא, הרבה עולה למעלה. אין משהו בעולם שהרווח שלו גדול כמו יראת שמיים. אז אם אדם מעדיף שישאר למטה, סימן שלא הרבה שכל. הנראת השם מחוכמה. ראשית חוכמה יראת השם. זה הכל, זה ההתחלה וזה הסוף ובזה יש את הכל. זה אומר הרב. אך מעטים מהם יהיו מן המין הזה אשר יקבעו עיון ולימוד על עיני שלמות העבודה, על האהבה, אהבת השם, על היראה, על הדבקות ועל כל שאר חלקי החסידות. ולא מפני שאין דברים אלה עיקרים אצלם. ממש לא. הם יודעים שזה עיקר. כי אם תשאל להם, תשאל אותם, תגידו לי מה העיקר. יגידו לך בלי סופק. כל אחד יאמר לך שזו העיקר הגדול, שלא ידומה חכם שיהיה חכם באמת, שלא יתבררו אצלו כל הדברים האלה. אך מה שלא ירבו לעיין עליו, רגע, אז אם ככה, למה אתה לא לומד? למה אתה לא לומד מוסר? ומפני רוב הפרסום הדברים ופשיטותם אצלה. הם יגידו לך, מה? תגיד לי, זה צריך ללמוד? מה יש ללמוד בזה? זה פשוט שזה ככה, אני יודע. וזה הטעות הגדולה, רבותיי. פה הטעות. הדברים שהרב אומר פה משלימים את מה שהוא אמר למעלה. פה הטעות הכי נוראה. אנשים חושבים שמספיק שאני יודע. זה לא נכון בעליל, זה לא נכון. רבותיי, הידיעה לא משנה את האדם. האדם יכול לדעת מלא דברים ולא לעשות אותם. הרב אמר את זה בתחילת דבריו. תדע לך שיכול להיות שברוב הדברים שלי לא תמצא חידוש. אבל מה שיגרום לך שינוי זה החזרה וההתמדה. כל זמן שאתה תחזור על המילים האלה. יש הבדל בין להכניס לגוף לבין הטמעה. יודעים מה זה הטמעה? שזה יהיה חלק, ייכנס לך לתוך הגידים והאיברים. כמו וידעת היום השבטה לבבך, זה חוזר תמיד על אותה נקודה, אבל אפשר לדעת מלא דברים, אבל זה עדיין לא מחייב אותי, זה לא הופך אותי לאחד שזה בראש מעייניי נקרא לזה. אבל כשאני אלמד דבר ואני אחזור עליו ואשנן אותו ואדבר עליו, ודיברת פעם בשבטך בביתך כל הזמן, אז תדע לך שזה יהפוך להיות חלק מהמציאות שלך, חלק מהישות שלך. וזה בין לטוב ובין למוטב. יש אנשים שאם תסתכל עליהם אתה תראה דולר. הוא כל היום מדבר על כסף. אתה לא רואה כלום. אתם יודעים, פעם הגיעו חסידים. אתם לא מבינים עד כמה זה נכון. אני מדבר איתכם עכשיו על אנשים בעלי דרגה של רוח הקודש. פעם חסידים זה לא היה כמו היום, רק חסידים שבני תורה וזה. חסידים זה היה אנשים עובדים.
הם הולכים לעבודה, הם עושים כסף, הם סוחרים, הם פה, אבל הם לובשים את השטריימל ואת הגרטל ואת כל הלבוש, והם באים לבית המדרש, ובאים להתפלל עם הרבה, ומקבלים עצות מהרבה. אז היו שני סוחרים, של סוחרים של, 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 של סוחרים של שברים, של פרות, של שברים. אז הם כל הדרך מתווכחים, שור כזה לקנות ושור כזה, ואיפה השברים הכי טובים, ומה ואיך, וכדאי אולי לנסוע למדינה כזו ואחרת, וכל המוח שלהם זה היה בשברים. הם הגיעו לרב, הם הגיעו לרב, הם מחכים להיכנס לרבה, להיכנס לחדר, למה שנקרא ליחידיס, יחידות עם הרבה, זה דבר גדול. אז הרב אמר למשרת שלו, אל תכניס לי את שתי אלה, שערו בחוץ. אחרי כמה זמן, למה הרב לא מכניס אותנו? לא יודע, הרב אמר לך, שלא אכניס אתכם. אגיד לו, מוישל ויויסל, זוז, מה? אמר להם, לא יויסל ולא מוישל בחוץ. בסוף הם אמרו, בואו נתן, הרבה, הרבה. אמר להם, אני לא יכול להכניס אתכם, אני רואה פרצוף של שני שברים. אני רואה שברים, אני לא רואה בני אדם. כל הדרך דיברתם על שברים, אומר להם הרב. איזה שור טוב ואיזה קרניים ואיזה שור יחרוש. אמר להם, אני לא יכול לקבל שברים, קבלת קהל זה בני אדם. המוח שלכם, תדברו בדרך דברי תורה. כל המוח שלכם זה שור. קיבלתם פרצוף של שור. יש אנשים, המוח שלהם, אתה רואה אותו, אתה רואה אישה. כל המוח שלו זה נשים. אחד, כל המוח שלו כסף. ההוא, אתה רואה אותו, המוח שלו זה כבוד, כולו. אתה רואה בלון. אתה הולך. רבותיי, אדם שאיפה שהוא חושב, שם הוא נמצא, כך אומר הבעל שם טוב. איפה שאתה חושב, שם אתה נמצא. ויש לזה ראיות ברורות גם בהלכה אפילו. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. פעם מישהו שאל את הרב ואמר לו, כבוד הרב, אני לא מבין. אני לא מבין. אני לא מבין כלום. אמר לו, תראה, בכניסה של כיפור, כניסת כיפור, אמר לו, אכלנו. אוכלים סעודה מפסקת. אכלנו. מה זה אכלנו? ועוד איך אכלנו. יש מצווה לאכול בערב יום כיפור. כל האוכל בתשיעים, עלה לה וכאילו אכל כאילו בתנת תשיעי ועשירי. אז אוכלים. יש כאלה 5 סעודות, כאלה 7 סעודות. כאלה לא מפסקים לאכול, כל המחסים אוכל בפה, כי כל החינה זה מצווה. אוכלים. באנו לבית הכנסת, איך כל אחד נראה? גלגל של וספה, בטטה, ברוך השם, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. כולו נפוח, יפה? סיר נפוח אני רואה, הוא פנה בפני צפונה. טוב. הרב, איך שאנחנו נכנסים? זה יום כיפר, זה יום כיפר, אני בכיפור, אני מתפלל תפילות של כיפור, אני נחשב מעונה, עכשיו אני מתענית. מוצאי כיפור, אני כבר מפלל תפילה של יום חול. פה אכלתי, ואתה קורא לי בתענית. מוצאי כיפור, אני כל היום לא אכלתי, והערבית של כיפור עוד לא אכלנו. ואתה אומר לי, תשמע, אתה מפלל תפילה של יום חול. אני לא מצליח להבין כלום כבודו. כשאני צם, אתה אומר לי, אתה לא צם. תפילה של חול. כשאני לא צם, אבל ישב זה צום. איזה צום? קרא לך שנכנס כיפור, אחי, עד שגע אותי, אני בצום. מה בצום? אכלת, אתה יכול לנסוע ליוון שבועיים בלי לאכול עם המלאי שמילית. הגמל אין לו כל כך הרבה מים בבטן, כמו שיש לך עכשיו בבטן שלך אוכל. אח שלי, אני בצום. עוד לא התחיל הצום. אתם יודעים, יש קטע כזה, מה שנקרא פסיכולוגיה. יש אנשים על הבוקר, הוא קם בבוקר, צומות, אני לא מדבר כמו תשעה אביב שמתחיל מהלילה, שמתחיל לי בעוד יום, שמתחיל מעלות השחר. מה, אתה רוצה לאכול באמצע השינה כאילו? הוא קם בבוקר, איך שהוא קם בתפילה? וואלה, אני בצום, איך אני רעב? מה אתה מבלבל את המוח? מתי אכלת בשש בבוקר? מה אתה מקשקש לי? אני צמא, הולך למות. איזה דמיונות, איזה בלבולים, איזה שטויות. איפה ש... המוח בלבל, משגע אותך. אנחנו לא שמים לב שאנחנו עובדים על עצמנו. הלו, תהיה על הקרקע רגע. אין צום, אין כלום. הצום עוד לא התחיל בכלל מבחינתך. עד שלא יגיע איזה חצי היום, ובאמת, אתה מתחיל לקבל איזה צורה של צום. אבל עדיין, כאילו איפה? אז הוא שואל את הרב, תגיד לי הרב, איך זה יכול להיות? ליל כיפור, וואלה, אני מרגיש, פחד לזוז, שלא יתפוצץ לי הבטן.
אתה אומר לי אתה בצור, מוצאי הכיפור, וואלה, אני כבר אומר אחת, זהו, לשון כבר ניתה לבנה, אין כלום. אפילו אם אני רוצה לבלוע ירוק, כבר לא נשאר לבלוע. אמר לו הרב, אני אגיד לך, אתה שאלת שאלה מצוינת. איפה שאדם חושב שם הוא נמצא, בליל כיפור, על מה אתה חושב? על הצור. אז אתה בצור. מוצאי הכיפור, על מה אתה חושב? סברינה. אתה לא בצור. חושב עכשיו על הנס. ברור שעשה לי נס במקום הזה. אני עושה לעשות נס עם הרוגה, ווואלה אחי, זהו! יצאנו מהצום. רשי, אמרתי לכם אותו כמה פעמים, נחזור עוד פעם, רשי במסכת תענית אומר, יש שלא, שהוא לא, שאיננו מעונה, שהוא לא צם, ואומר עננו בתפילתו. מה? הוא לא צם ואומר עננו בתפילתו, עננו זה תפילת תענית. עננו אבינו, עננו ביום צום התענית הזה, כי בצער גדולה אנחנו. אתה אומר ביום צום התענית הזה, יש רבנו תם, אשכנזים נוהגים כאמור, לא אומרים ביום תענית, 17 בתמוז, 9 באב, כל התעניות הם לא אומרים עננו, רק במנחה. שחרית, לא אומרים עננו. למה אומר רבנו תם? איך תגיד עננו בשחרית? אולי אחרי זה אתה לא תוכל לצום, ונמצאת שקרן בתפילתך. מה אמרת עננו ואחרי זה אכלת? אבל השאר הראשונים חולקים, אומרים לא, לא יודע כמו רבנו תם. אומרים עצם העובדה שהמחשבה שלי לצום זה כבר נקרא צם. זה שאם אחר כך לא אכל, היה אנוס, אבל הוא לא שיקר. לא משנה, אז תראו עד כמה זה נורא. אומר רשי, יש איננו צם ואומר עננו. יש צם ואינו אומר עננו. איך זה יכול להיות? אומר רשי, בליל התענית, פעם בזמנם, גם התימנים בלדים נוהגים את זה עד היום, בליל התענית, ליל 17 בתמוז, לא בתשעה באב, תשעה באב זה פשוט, כי התחלנו צום. ליל 17 בתמוז, ליל 10 בטבת, ליל צום גדליה, ליל צום התענית אסתר, בלילה בערבית, הוא הולך הביתה לאכול, ואומר עננו. אצל התימנים עד היום זה ככה, הבלדים. למה? כי מחר בבוקר צום, אז הוא אומר עננו. אבל אתה הולך לאכול! מה אתה משקר? אני לא משקר, אני הולך לאכול בשביל הצום. מחר בלילה, אומר רשי, יצא הצום, הוא מתפלל ערבית, אומר עננו או לא? לא אומר עננו, אבל הוא צם? לא אומר עננו. איפה האדם נמצא? איפה שהוא חושב. כשהוא חושב על סטייק, מה אתה רואה? אתה רואה בן אדם, אתה רואה סטייק. כשהוא חושב על צום, אתה רואה קדוש. רבותיי לדעת, איפה שאתה חושב שם אתה נמצא? איפה שאתה חושב שם אתה נמצא, רבותיי, זה לא קלישה, זה לא סיפור מהירח, זו מציאות. האדם מקבל בתוך המוח שלו את הצורה של מה שהוא חושב עליו. אז אם אנחנו, רבותיי, במשך הימים חושבים מהבורא, אם אנחנו במשך הימים חושבים על, על, על תכלית העבודה שלמענה נברנו, על תכלית העבודה, אני חושב מרבי שמעון בר יוחאי, מרבי מאיר בעל נס, מרבנו האר"י הקדוש, השבוע היה פטירתו של הענק הזה, בואי נה, אתה יודע איפה המוח שלך נמצא? בקדושה. אתה נמצא בספירות העליונות. אתה רואה לזכם שאדם חושב על שחקן כזה של כדור עגל, הוא זוכר, חשב שחקן ההוא מהסרט ההוא, והוא חושב על כל מיני גויים, שדרך אגב, שתדעו, יש גמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא אומרת, כתוב, לא תחונם. יש איסור דאורייתא, לא תחונם, שאסור. מה זה לא תחונם? אומרת הגמרא, יש שלוש פירושים למילה לא תחונם. לא תחונם, לא תחנם, לא תחינם. מה אמרתי? לא תחונם זה אסור לתת להם חן. לא תחנם, אל תסור לך לתת לגוי מתנת חינם. אם אדם לוקח עכשיו גוי ונותן לו בחינם משהו, עבר על איסור של לא תחונם. דווקא אם זה גוי שהוא לא מכיר. אם הוא מכיר אותו זה בסדר. למה זה נקרא גומלין? מה זה גומלין? אני אתן לו היום משהו, אני יודע שמחר הוא יצטרך אותי, אני אצטרך אותו, אז הוא גם יעשה לי. זה כבר נקרא כמו... זה כבר נקרא טובת הנאה ממון, זה בסדר. אני נותן לו, למשל אדם הולך עכשיו לרחוץ את האוטו ואיזה גוי שוטף לו את האוטו. אני לא מדבר על ישמעאלים, בישמעאלים אין לו תכונם, שתדעו. ישמעאלים, לא אמרתי נכון ישמעאלים, אני אומר יותר נכון, אני אומר מוסלמים. בנוצרים יש לו תכונם, כי מכירים עובדי עבודה זרה, במוסלמים אין לו תכונם, אין את הבעיה הזאת. לכן אם אדם נותן אפילו לערבי דבר בחינם, הוא לא עובר על איסור. אם נותן למשל לנוצרי מתנה בחינם סתם, עובר על איסור דאורייתא. שלא תכונן. מה אתה נותן מתנה בחינם? אני משל הוא שוטף לי את האוטו, אני רואה שיש לו צלב פה למחרבת הזה, ואתה נותן לו עכשיו טיפ, מותר או אסור? מותר, למה? כשנותן לו טיפ הוא ישטוף יותר טוב, עם הלשון שלו יעשה גם. בשביל כסף הוא מוכן להרוג את אמא שלו. סדאם חוסיין, אתם זוכרים מי הסגיר את סדאם חוסיין? מי הסגיר את סדאם חוסיין לארצות הברית? שאלה, מה סדאם חוסיין ביקש
תסתכלו כמה זה בהמה, כמה אדם, כמה זה לא אדם בכלל. הוא אמר שהוא גלגול של נבוכדנצר, ובאמת מה שהיה בנבוכדנצר היה בו, זה היה משהו מטורף. הוא הרג את הילדים שלו, הוא היה אכזרי כמוהו, מטורף. מה הוא ביקש משאלה האחרונה לפני שהורגים אותו? לאפה עם שווארמה. אבל אני שואל אתכם שאלה, בן אדם שיודע שהורגים אותו, יכול לאכול את הלאפה או לא? הוא גמר אותה עד הסוף ולקק את העמבה. הבנתם מה מדבר אתכם? זה חיה. מי הסגיר אותו לארצות הברית שהוא התחבא בתוך בור? מי שזוכר? הבן שלו. אתם יודעים למה? כי הבטיחו מיליון דולר. הוא אמר חבל שאין לי ארבע אבות. ארבע אבות נזיקין כתוב. הייתי מוכר את ארבע אדם אלה מיליארדר. יש לו אבא, אמא, מעניין אותו מי זה? אבא שלו, אמא שלו, הם קורא את כולם בשביל כסף. אז הוא נתת לו כסף, הוא יעבוד יותר טוב, עם הלשון הוא יעשה את זה. אין ברירה. אז צריך לדעת רבותיי שבאמת לא תכונם, אסור לך לתת לגוי שעובד כבודה זרה מתנה של חינם. אם הוא שכן שלי ואני יודע שאני אתן לו היום משהו, אפילו בחינם, מחר אני אצטרך ממנו משהו, למשל הוא מכונאי, הוא יעשה לי הנחה, זה כבר לא נקרא, לא תכונם. לא, אסור, זה לא מתנת חינם. לא תכונם, אל תיתן לו חניה בקרקע. זאת אומרת, למכור חלקה בארץ ישראל לגוי, עובד עבודה זרה, איסור דאורייתא. לא תכונם, מה זה? אומרת הגמרא, אסור לתת להם חן. שימו לב, אדם רואה גוי בסרט, או גוי הבר מינן, ואומר, פש, איזה יפה הוא, איזה חתיך. אמרת לסור דאורייתא, לא תכונם. תתן לו חן לגוי. מה? תפוח אדמה. זה גמרא. אז אדם עכשיו מעריץ גוי. מעריץ גויה, מעריץ שחקן כזה, מעריץ שחקן אחר, עובדי אלילים, עובדי כוכבים ומזלות, או מחללי שבתות בפרסיה, שמחתיעים את הרבים ובועטים בכדור שלהם, ברגל שלהם, ברגל גסה, מחללים את השבת, וגורמים להמונים לחלל שבת עם המכוניות שלהם, ועם מה לא. אך שני, הכל בסדר? הכל בסדר אצלך בתוך השכל, בראש שלך הכל בסדר? מה אתה מעריץ? איפה הראש שלך מונח עכשיו? הראש שלך מונח באיזה גוי, או גויה, או באיזה כוח הזרוע של איזה מישהו שיודע לבעוט בשלחי הרגל, השור והחמור. תגיד לי, הכל בסדר? לא, זה לא מרוע, שלא תתבלבלו. אנשים לא מבינים כלום מהחיים שלהם. אבל אני הגעתי למסקנה, מסתובבים ברחובות בורים ומושתים. כן? בורים ומושתים. זה מה שמסתובב ברחוב. אני מחפש רק את הקרפיונים עכשיו לתפוס. הבורים והמושתים, אנשים לא יודעים כלום מהחיים שלהם. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. מה שקורה היום ברחוב, רבותיי, זה אנשים שפשוט לא מבינים כלום. הם לא יודעים מה זה שבת, מה זה תפילים. אין שום השגה. בשבילהם העולם החרדי או תורה זה משהו שהוא מטורף לגמרי של אנשים הזויים, של אנשים מטורפים. הם לא מבינים כלום מה יש כאן, רבותיי. בשביל להרחיק אותם מאיתנו, משקרים אותם יום ולילה, כי הם יודעים, כי אם הם ידעו את האמת, כולם יהיו בני תורה. הם לא רוצים את זה. אז מה צריך לעשות כל הזמן? אבל הם לא יודעים את הסוד, שמה שיש בתוך התורה, שמה שכתוב, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. דווקא בגלל שמדברים עלינו, זה מה שגורם לנו לרבות. למה? אתם יודעים, באנגלית יש איזה משפט. איפה שלמה? חבל ששלמה לא פה. הוא יצא. שלמה, איך אומרים באנגלית? אין פרסום רע? כל פרסום הוא טוב? פעם מישהו אמר לי את המילה הזאת? קיצור, אמרו לי, אין דבר כזה פרסום רע. פרסום, גם אם פרסמו אותך לרעה והשמיצו אותך ב... איך אומרים את זה, שלמה? איך אומרים את זה? No such thing as bad marketing. איך? No such thing as bad marketing. מה שאמרת. כמו שאמרת בדיוק, לא פחות ולא יותר. אבל שמעתם, נכון שיש מילה כזאת? אין פרסום רע. זאת אומרת, גם אם השמיצו אותך בטלוויזיה, ברדיו, אף אחד לא הכיר אותך עד היום. מי זה? בוא נבדוק מי זה. חרדים, אני חייב ללכת לראות אותם. בוא ניגע בהם, הם נושכים. עכשיו הוא בא, בוא נראה את הרב הזה. איזה מפחיד, יו אלה. יושב בשיעור, איזה חבוד. יא ולדי, איזה דברים הוא אומר. יא, מי פרסם אותי? צינור לילה. צינור לילה פרסם אותי פעם. אמרו שאני מטורף, שאני משוגע, איך אני מעיז לחלוק על אחד מגדולי האחרונים, על מייקל ג'קסון. דיברתי עליו ואמרתי בזמנו, בשיעור, אמרתי שמייקל ג'קסון זה כמו ג'קסון, כמו שהג'קסון זה מסור, זה חותך את המסור, את העץ, כך הוא חותך את כל הצעירים, ואמרתי שמייקל ג'קסון זה איזה קושי, שעבר, שיש לו חורים באף גדולים שאפשר להכניס לו קרין של אבוקדו חלק ולהוציא, ואמרתי שאפשר לראות את המוח שלו דרך האף.
ואמרתי שהוא עשה מלא ניתוחים פלסטיים בשביל ליישר את הפרצוף שלו, וזה גם לא עזר, פחות וצבע, והוא כולו עקום. אז אישה אחת צעקה שם בתוכנית, צריך לשים אותו מאחורי סורג ובריח. מה? בגלל שאני דיברתי, אתם מדברים על משה רבנו, אני דיברתי על קוי, שאמר במופי, ואני לא יודע למה לא מפרסמים את זה, והם מתעצבנים שאמרתי את זה, כתבה בעיתון, לא זוכר, אידיוט או מעריב, לא משנה, אחד מהמצורעים האלה, הוא אמר ככה, הוא היה עשיר גדול, כמו שאתם יודעים, הוא הוריש את כל הכלב שלו לחתול, כסף שלו לחתול שלו, מי שלא יודע, זה הייתה הירושה שלו, הוא הוריש את הכלב כסף לחתול, לא יודע מה החתול הזה עשה עם הכסף, אבל צריך לראות איפה הוא השקיע את זה, באיזה בניות, אבל הוא אמר, אם היה לי מספיק כסף, לעשות עוד פעם שואה לעם היהודי, אני הייתי עושה את זה. ובני נוער היו חותכים את הורידים שרואים אותו. מייקל! תגיד לי, מה הקטע שלו, אתה מפגר? הוא באמת רוצה שתחתוך את הורידים, רק תעשי יותר חזק. הוא רוצה שתמות, אתה יהודי, הוא שונא אותך. ואני משתגע, איך יכול להיות עם שלם, כצון לטבח, הולכים אחרי שונא שלהם ומעריצים אותו. תגיד לי, אתם מטורפים? פעם הגיע פעם גני יהושע. מול גני התערוכה, דמי שם יש הרבה הצהרות. הצהרות. שם יש הרבה מופעים. והביאו שם פעם איזה מופע גם כן. כמה פעמים הביאו גויים? בחורות חתכו את הורידים. גויים ששרו. לא יודע, חיפושיות. היום כבר אין חיפושיות, היום כבר יש איזה צבים, אני לא יודע מה יש היום. צבי הנינג'ה הביאו, לא יודע מה הביאו לשם. ואנשים מטורפים, חתכו ורידים, הולכים ורידים. תגיד לי, מה אתם השתגעתם? רבותיי, זה מטורף. לוקחים את בני האדם כבני ערובה, ומוליכים אותם שולל אחרי איזה דמות, והוא, בדיוק מה שאנחנו עומדים פה רק לכיוון השני, הוא יום ולילה מסתכל על הדמות הזאת בתור ההרצה. אדם צריך שיהיה לו דמויות ההרצה מול העיניים שלו. והיו עיניך רואות את מוריך. ילד שכל חייו מול עיניו עומדים גדולי ישראל, וזה מה שהוא שומע יום ולילה, סיפורים על גדולי ישראל, סיפורים על צדיקים, הילד הזה גודל בשאיפה אחת, להיות גדול, ולהיות גדול זה להיות טוב, להיות ירא שמיים. לא יודע, עכשיו היו אצלי במשרד, אני לא שומע חדשות יותר מדי, אני לא שומע. אבל לי, הרב, אתה לא שמעת מה קרה, מה קרה? אנשים נהיו חיות, אמרתי, טוב, זה מזמן אני יודע, מה עכשיו? מה השתנה? החיה נהייתה יותר מסוכנת? מה קרה? אז אמרו לי שזה מישהו בכביש עשה איזה טעות, לא היה תאונה. אז הוא יצא מהאוטו ושבר לו את השמשה מקדימה, מבלב. רק נראית אלוהים במקום הזה והרגוני. אבל תדעו לכם, אם אין יראת שמיים והרגוני. היראת שמיים היא מחזיקה את האדם, היא מחזיקה לו את התורה. אתם יודעים שיראת שמיים מחזיקה לאדם את התורה. אם לאדם יש תורה ואין יראת שמיים, אין מה שיחזיק לו את התורה. חז"ל אומרים שיראת השם היא אוצרו. אמר מסכת שבת. מה זה אוצר? מישהו יודע מה זה אוצר? אוצר של תבואה זה ה... האוצר זה הבלה. זה ה... איך קוראים לדברים האלה, מהפלסטיק ששמים בפנים בירקות, פירות? איך קוראים לזה? הגורני? איך קוראים לזה? דולב. דולב, דולב, מכלים כאלה. זה מה עושה? שומר על הפירות בפנים. אומרים חז"ל, יראת השם היא אוצרו, האוצר, אומר רש"י, ששומר על התורה, שזה יהיה בפנים, זה יראת שמיים. יראת השם היא אוצרו, אין, היא לא, לא. אם יש לו אוצר ששומר לו על התורה, כן, ואם לא, גם תורה אין לו. אז מה מחזיק לי את התורה שלי? אתה יכול לדעת מלא תורה. ברגע שאין לך את האוצר של יראת שמיים, שהתורה תחדור לך פנים על הלב, ותהפוך אותך למישהו אחר. אז תלמד תורה עד היום ועד מחר. זה לא יעשה ממך כלום. התורה בצד אחד ואתה בצד שני. חמור נושא ספרים, חמור יש עליו ספרים, החמור לא השתנה והתורה לא קרה שום דבר. הכוח הגדול רבותיי זה שאתה תתהפך והיית לאיש אחר. אתה כבר לא אותו אדם. אתה לא מכיר את האיש הזה. אתם יכולים לראות אנשים שהיו בתוך עולמות של פשע, בתוך עולמות של... ולאו דווקא פשע, שכחשו שרק פושעים חוזרים מתשובה. מה זה פושע? מה זה פושע? פושע זה אחד שהולך וגונם? פושע זה אחד שהולך ופורט בתים? פושע זה אחד ששם גרביים על הפנים? אני פעם שמעתי את הרב, מי זה היה הרב? איזה רב? שכחתי מי זה היה. היה רב תולדן? אני לא זוכר מי זה היה. הוא היה אומר, פעם...
שהשכל היה בראש, והרגליים היו רגליים, אז הגרביים היו ברגליים. אבל היום שהשכל ירד לרגליים, אז שמים את הגרביים על הראש. ככה הוא אמר. אז הראש נהיה כאילו הרגל, אתם מבינים? אין לו שכל, אז הוא שם פה את הגרביים, והוא הולך עושה חורים שהיא לשדוד. זה כשהשכל ירד לרגליים. שאתה חושב שאתה יכול לקחת משהו שמישהו אחר. אומרת הגמרא, מן דעבר הדרבנן, אדם שעובר על איסור דרבנן, שרה למקרה לעבריינה. מותר לקרוא לו עבריין. שחושבים עבריין, שם מדמיינים, שלוש כפתורים פתוחים, שערות, שרשרת חי, ארלי דוידסון, בקופסה מלבורו אדום פה. היום כבר אין מלבורו אדום, היום כולם אפורים, זה אחד הצרות של, של העבריינים, אומרים בו אין מתנן ירחי קדם. איפה הימים של האדומי? היום הכל אפור, הכל... ואללה, איזה גאוויר אפור, הכל אפור, אפילו הקופסה סיגריות אפור. כבר הכל הלך מן העולם. בטל טעם הפירות, אפילו הסיגריות כבר... אתה לא שם לב איזה סיגר יש לו בכיס. זה כבר לא פעם היה, היית רואה, אתה רואה איזה סיגריות הוא מחזיק. היום זה כבר אין את הדאווין הזה. אבל שתדעו לכם, רבותיי, ש... שברגע שאנחנו באמת מבינים איך העולם מסתובב, איך העולם מתנהל, איך התורה משפיעה על האדם ואיך היא הופכת אותו למישהו אחר, אז אתה מבין שהעבריין זה לא עכשיו הדמיון של האנשים. פושע, מה זה פושע? פושע ישראל בגופו זה אחד שלא מניח תפילין, זה נקרא פושע. הוא פושע בגוף שלו. מה זה פושע ישראל בגופו? פשעת בגוף. הגוף הזה ניתן לך לשים עליו תפילין, פשעת בגוף שלך. זה פשיעה. מה זה פשיעה? תראו בגמרא, מה זה פשיעה? בן אדם יפקיד אצל חברו בהמה לשמור, והוא לא נעל אותה כראוי בלילה. ישאיר את הדלת פתוחה. זה נקרא פושע. שומר חינם, שומר שכר, כולם חייבים בפשיעה, הוא יצטרך לשלם. למה לא סגרת? פשיעה זה לא חייב להיות עכשיו לצאת עם סכינים לרחוב ווואלה להתחיל לתקוף. זה לא פשיעה. רק זה מתחיל בפשיעה. כל קטע שאתה היית אמור לעשות ולא עשית, אתה נקרא פושע. אדם הלך, יש לו ביטוח מקיף על הרכב, והוא לא נעל את הרכב בלילה. או שהוא יצא, כמו שאני רואה, הרבה אנשים פושעים כאלה, זה פשיעה. וזה זה, זה חוסר אחריות, מכל הכיוונים. יוצא מהאוטו, משאיר את האוטו דלוק והולך. תגיד לי, מה, אתה בן אדם נורמלי? מה, האוטו שלך עולה 10 שקל? למה אתה קודם כל משאיר פתח לגנב לגנוב? תדע לך שאתה עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול. אחד שטות אחד שני יכנס לו לראש, הוא יגנוב לך את האוטו. או שאתה מזלזל בממון שהשם נתן לך. למה אתה מזלזל בממון שהשם נתן לך? או מחר מחרתיים יגנבו לו את האוטו בצורה כזאת, מה הוא יעשה, ילך לביטוח, גנבו לי את האוטו. האוטו היה סגור, בטח. הוא תובע מהביטוח כסף. גנב? גנב גדול. לא, מביטוח מותר. יש לו תורה חדשה. הוא יש לו תורה בהוצאה שלו. הוא כתב ספר תורה, ואתה כתבו לכם את השירה. הוא כותב שירה משלו. יש שירה של נעמי שמר, יש גם את השירה שלו. תגידי, אני לא מבין מה שטויות הללו. אוטו לא משאירים שנייה דלוק לבד. זה כמה אנשים עם האוטו. נכנס למנטה, לשלם, יצא, אין אוטו, אין כלים, אין כלום. רק הוא והקדוש ברוך הוא. פושע. מה אתה עושה את זה? מה? למה עשית את זה? מה אין לך שכם? בנהג נכנס, מוכן לו עם מזגן. לא אותו חם, קר, מוכן לו. כדס, שאנשים היום יש להם טלפון עם וי-פיי. מה, אני אגיע הביתה עכשיו מזגן רק ידלק עד שיתקרר? חצי שעה לפני. בא הביתה? איזה מיזוג. אנשים היום חביבים מפונקים, אין דברים כאלה. זה מה שזה הולך בעולם, זה מטורף. זה מטורף מה שנעשה. אבל מה שאני אומר, אז רבותיי, לדעת להתבונן ולראות, כשאתה תחזור ותשנן, כמו שהרב אומר, ואתה תבין באמת מהי המעלה של יראת שמיים, אתה תתגעגע להיות ירא שמיים. כי אדם ירא שמיים, רבותיי, זה אדם מחוסן. זה אדם מחוסם. זה אדם שהוא שולט בבריאה, ולא הבריאה שולטת עליו. זה אדם שיש לו הרגשה של אני יודע מה אני רוצה מעצמי. אתה לא מבינים כמה זה קשה, רבותיי, להרגיש שהמצב שולט עליך, וכמה זה כיף להרגיש שאתה שולט במצב.
לא, זה לא אני, כמובן זה הכל הבורא, אבל כל שאתה תחת רגליו, השם נתן לי את הכוח לשלוט. ואני מרגיש שאני שולט במצב. יש אנשים, רבותיי, הם זורמים, הם צודקים, הם עם הזרם. הם לא מוכנים להתאמץ לכלום, הם לא... הוא זורם, הוא כמו דג מת, הוא זורם. רבותיי, אתם יודעים מה זה להיסחף בזרם? שלא תדעו. זה אחד סוגי המוות הכי נוראים שיכולים להיות. זה גם פחד, גם בעלה, גם בליית מים. זה כל הסיטואציות הכי נוראות שיכולות לקרות זה בתוך זרימה של מים, בסחף. אין יותר גרוע מזה, זה מוות אכזרי ביותר. אדם ששוחה, והוא שולט במים. והוא יודע, והוא לא נלחץ, והוא יודע מתי לעצור, מתי להירגע, לא להילחם עם הגלים, כי אתה תאבד כוח, ועכשיו הוא יודע שדווקא עם הזרם הוא יודע לקחת את עצמו לכיוון החוף. הוא שיא השלווה. אתה יכול לראות, רבותיי, אני ראיתי בן אדם, אני הייתי עמום. היו איתי החבר'ה, זוכרים, היינו בים, ראינו בן אדם אולי בן 60. אני רואה אותו שוחה בתוך הגלים. אתם יודעים איזה גלים? בהרצליה? איזה גלים? מה בן אדם? ראיתי, אני רואה סוס יוצא מהמים. בנה, חשבתי בן 20-30, בן אדם בן 60. לא, תגיד לי, מה זה? אומר לי, תשמע, אני 40 שנה שוחה, אתה יודע מאיפה? כל בוקר. הוא הראה לי מאיפה הוא שוחה, רק לראות התעייפתי. התעייפתי! הוא אומר לי, כל יום. הוא אומר לי, ואני מכיר את הים. אמנם, אני רוצה לומר לכם שבים אין גיבורים, תכיר את הים עד מחר. הים לא מכיר אותך, זה הבעיה. אתה מכיר אותו, הוא לא מכיר אותך. יש מישהו ביהוד, רבותיי, היה כל יום ככה שוחה בים, כל יום. גם כן במשך שנים, גם כן איזה 30-40 שנה, עד היום הוא נהדר, לא יודעים איפה הוא. יום אחד הלך, לא חזר. עד היום לא אשתו, נהדר. אשתו נשארה אגונה כל ימי חיה. לא יודעים איפה הוא. בלה אותו קריש, בלה אותו לוויתן, לקח. אף אחד לא יודע איפה הוא. אף אחד לא יודע, לא נודע מקום קבורתו היה. שום דבר. אבל אני רוצה לומר לכם, האיש הזה אמר לי, תשמע, אני אגיד לך משהו. אני לא מפחד מהים. אני מכיר אותו. אני אקריא את הזרמים, אני יודע מתי לעצור, אני יודע מתי לקחת את הזרם ואני נוסע איתו, אני יודע כל סודות, אני יודע מתי להיכנס מתחת, הוא אומר לי, תסתכל מאיפה באתי, ראית איזה גלים? הופ, הנה ירדתי פה. זה אדם ששולט. אדם שנוסע עם סירה והוא שולט, אז הוא שולט. שהוא מרגיש שהים שולט עליו, רבותיי, החרדות שיש לאדם כזה, אני לא מקנה בו. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, היום אנשים בחרדות, כולם כמעט מטופלים בכדורים, אתם לא מבינים כמה. אתם לא מבינים כמה, רבותיי. יש איזה מישהו מהחבר'ה שלנו, אולי אספר לכם מי. הוא היה מטופל קצת, והוא סיפר לי שאחותו, מנהלת בית ספר גדול ענק של 700 תלמידים, היא מטופלת בכדורים על הכיפק. הוא אומר, תשמע, היום זה לא פושע, היום. אחד בעל חבר שלו אומר לו, תגיד, נתקעתי בלי, יש לך? פסיכיאטר אומר למטופל, תגיד, נתקעתי בלי כדורים, יש לך משהו להביא לי? היה יותר בעצמו פסיכי, מה אתם חושבים? מרוב שהוא שומע אנשים, הוא גם נדפק לו המוח. לכן, אנשים נמצאים בחרדות. אדם שיש לו יראת שמיים, הוא זכה לקנות את הדבר הזה. רבותיי, זה אדם ששולט במצב. כל שאתה תחת רגליו, אתם יודעים מה זה? הוא עומד איתן, הוא עומד יציב, בכל משעולי החיים. הוא לא נכנע לעולם, אלא העולם נכנע אליו. בעלי החיים נכנעים אליו. כל הבריאה כולה נכנעת לצדיקים. כל הבריאה כולה. אז האדם הזה הוא אדם מאושר. ואנשים מחפשים אושר. תדעו לכם, כל העולם הזה רודף אחרי האושר, נמצא אותו. אבל אני לא ראיתי עוד אחד שמצא אושר מחוץ לתורה. תראו לי אותו. מי שימצא אותו, שיתקשר אליי. אני מחפש אותו שנים, אני עושה מחקר, אני אמצא יום אחד מאושר, אני לא מוצא אותו. ואני בטוח שאני גם לא אמצא אותו. כי כך חזל לימדו אותנו, אין כזה. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אז אין כזה. אז זה דמיונות, אוקיי. אנחנו רק אשכנזים, דמיינס, אז דמיינס, אוקיי. יש דמיונות בעולם. אנחנו לא נהיה דמיונים. מי שרוצה באמת להשיג חיים, אין בעולם חיים אלא תורה. חיי העולם נטע בתוכנו, כי הם חיינו ואורך ימינו. ציוד של חיים זה חיי תורה. ציוד של חיים זה חיי יראה. ציוד של חיים זה חיים שיש בהם תורה ויראת שמיים. חוץ מזה, רבותיי, זה לא מוגדר חיים. רשעים בחייהם כי רואים מתים. אני אמרתי פעם, חידוש בסייעתא דשמיא, אמרתי שזה אמיתי. רשעים בחייהם כי רואים מתים. מה הפשט בחייהם כי רואים מתים? תגיד, רשעים כי רואים מתים. ואני מבין מה זה רשעים כי רואים מתים בחיים שלהם.
אתה אומר את מה? חרשעים גרועים מתים מתי? סתם, כשהוא ברגיל, אבל שהוא עושה חיים. אז הוא חי, לא? חרשעים בחיים, שהוא עושה חיים, הוא מנהנה. גם אז הוא קרוי מת. הוא עכשיו באטלנטיק, בהוואי, תופס גלים של 6 מטר. ובשבילו זה, קרוי מת. הוא עכשיו עושה את ה... לא יודע מה. הוא קרוי מת. אח שלי, אין לו חיים. כי הוא נשלט בידי החיים. רבותיי, הנשלט אף פעם לא מאושר. השולט הוא המאושר, הנשלט הוא המסכן, הנשלט הוא מה שנקרא, זה מה יש, הוא בתוך זה, אין לו מה לעשות, הוא בתוך המערבולת. אותו אדם ששולט במצב הוא האדם המאושר. ואת זה מלמד אותנו הרב, רבותיי, אם אומר הרב, תראה, אתה רוצה להשיג יראת שמיים, אתה יכול לדבר על יראת שמיים כל החיים שלך, אבל זה לא יחדור אליך. אומר הרב, אתה יכול לדעת שיראת שמיים זה דבר גדול, ולהגיד וואו כמה זה גדול, אבל תכלס. אתה לא תגיע לזה אף פעם. כי אתה אף פעם לא מתעסק עם זה. אתה צריך להתעסק בזה כדי להגיע לזה. זה מה שאני רוצה לקרוא לכם עכשיו. אומר הרב, ודאי שאם תשאל כל אחד, מה זה, מה זה, מה זה כל התורה הזאת של, של אהבה ואירה וכו', איך משיגים אותה, תגיד לך שזה הדבר הכי גדול. אז למה אתה לא לומד את זה? כי זה פשוט, מה, אני יודע את זה. הם לא מבינים רבותיי שזה לא צריך לדעת את זה. צריך להטמיע את זה בתוכנו. ולהטמיע את זה זה ללמוד את זה ולחזור על זה. זה מה שאומר הרב. שלא יראים להם צורך להוציא ביונם זמן רב, ולא יישאר לימוד הדברים האלה וקריאת הספרים מזה אמין, כי מצל אותם שאין שכלם כל כך דק וקרוב להיות גס. ככה הם מגדירים אותם. שאלה תראו אותם שוקדים על כל זה, על, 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 על מוסר, ולא יזוזו ממנו. עד שלפי המנהג הנוהג בעולם, כשתראה אחד מתחסד, לא תוכל להימנע מלחשוד אותו לגס השכם. עד יותר מדי, סתם שתגע. אומר הרב, ואולם תולדות המנהג הזה רעות מאוד לחכמים ולבלתי חכמים. כי גורם שמאלה ומאלה יחסר החסידות האמיתי ויהיה יקר מאוד למצוא אותו בעולם. כי יחסר מן החכמים למיעוט עיונם בו. חכם לא לומד את זה. חושב אני יודע. אז הוא לא ילמד את זה. ויחסר מן הבלתי חכמים למיעוט השגתם אותו. הם לא משיגים. למה? הוא מגדיר חסידות דברים שהם נגד השכל, כמו שהרב עכשיו הסביר לנו. עד שידמו... רוב בני האדם שהחסידות תלוי באמירת מזמורים הרבה, וידועים ארוכים מאוד, צומות קשים, טבילות קרח ושלג, לשבת בין הלמלים שיעקצו אותך. כולם דברים אשר אין השכל נוח בהם ואין הדעת שוקטה. זה נותן שכל. אתה אומר, מה זה לא יכול להיות? מה זה, זה עבודת השם? כל החיים לטענות, כל החיים לעשות גלגולי שלג, כל החיים לקרוא וידועים ומזמורים ארוכים. הרב זה לא. והחסידות האמיתי הנרצה והנחמד רחוק מסיור שכלנו. כי זה דבר פשוט, מילתא דלא רם יעלה דאין ישלב הדעתה. דבר שלא, אדם שלא מרגיש שהוא חייב לעשות אותו, זה לא בדעה שלו בכלל. ואף על פי שכבר קבועים בלב כל האדם הישר בהתחלותיו ויסודותיו, אם לא יעסוק בהם יראה פרטיו, לא יכירם, יעבור עליהם ולא ירגיש בהם. הוא חושב שהוא יודע. הוא בטוח שהוא יודע מה זה חסידות, הוא בטוח שהוא יודע מה זה יראה, מה זה הבא. אם הוא לא למד את זה, הוא לא יודע כלום. מהרב ראה, כי אין דברי החסידות וענייני העירה ואהבה ותארת הלב דברים מוטבעים באדם. זה לא נולדת עם זה. נטיות רעות נולדנו איתם, נטיות טובות לא. נטיות רעות נולדנו איתם, כן, נטיות טובות לא. מה שיוצא מהגוף שלנו בדרך כלל בטבע, זה רק סירחון, חוץ מכבודכם, כן? מה שאתה רוצה, איפה שלא תסתכל, רק סירחון. אם זה זהב, ואם זה צועת החוטן, ואם באוזניים, אך שלי איפה שלא תיגע, פצע וחבורה, מכת ריה. אין משהו... שיוצא לבד מהגוף טוב. אתה רוצה להוציא טוב? תתאמץ. דברים כאלה באים במאמץ. דברים שבאים בזול, הם שווים זול. יומר הרב, אמצעים אלה לקנותם אלה, ימצאו אותם בני אדם בעצמם, כדי שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות, כשיניי, קיצה, רב, סובה, כל שאר התנועות החקוקות בטבענו. אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות לקנות אותם. לקנות יראת שמיים, רבותיי, צריך אמצעים ותחבולות. מהם האמצעים והתחבולות? זה מה שהרב מדגיש פה. בזה נסיים. מדגיש פה רבותיי, ללמוד בספרי היראה. לשנן ולחזור, ולשנן ולחזור, ולנגן אותם לנו. כמו שכתב רבי ישראל מסלנט, אתה לומד מוסר, אתה לומד אותו בניגון, אתה לומד אותו בהכנעה, אתה לומד אותו שאתה חוזר על מילה ואתה מנגן אותה, וזה נכנס לך בתוך הלב, ואתה מרגיש שאתה יורד לך דמעות, דמעות, אתה מרגיש, איי, איי, געגועים לשם, אתה מרגיש שאתה... היי ריבונו של עולם, קרוב אתה בפיהם ורחוק מגיליותם. בפה אני מדבר הרבה השם, אבל איפה אתה פה, ריבונו של עולם? איפה אני? איפה אני, ריבונו של עולם? איפה?
הנה, מתקרב לו תשעה באב. כמה אנחנו באמת קרובים לבית המקדש, שכל אחד ישאל את עצמו, עד כמה מעניין אותנו באמת בית המקדש? עד כמה מעניין אותי באמת צער השכינה וגלות השכינה, חוץ מהגלות הפרטית שלי? עד כמה זה מעניין? כמה באמת אכפת לי מכבוד השם יתברך, שכבודו היום מחולל בגויים, מחולל בעולם? חילול השם נורא והיום, קשה לראות מה שנעשה, קשה, בבית ומחוץ. פשוט נורא והיום. כמה, כמה, כמה כאב לראות את מה שנעשה מסביבנו. כמה כאב לראות את הנוער. עכשיו יש להם חופש? הם יש להם חופש חודשיים וחצי, לא? זה מטורף, רבותיי, זה רבע שנה. תחשבו על זה, רבע שנה הם בחופש. הם בלילות, אתה תראה כל הגנים ציבוריים, כל הרחובות מלאים בילדים. מה הם עושים, רבותיי? מה הילד יעשה כל כך הרבה זמן שהוא משועמם? מה עושה בן אדם משועמם? רק שטויות, רק טעויות. מה יש היום בעולמנו, ספרו לי? האם כשאנחנו היינו ילדים, היה מציאות כזאת שאמא שלך תיתן לך להיות ילד בן 10, 11, 12, אחרי שעה 8, 9 בחוץ? היית מקבל שתי פצצות לפנים, שלא היית שוכח את הבאים בחיים שלך. יותר לא היית רוצה לרדת גם ב-4 למטה. ואתה איזה מכות היינו מקבלים? היו מקבלים פצצות. אמא שלי הייתה נותנת לי סתירה, מפה לי את הראש. איזה יד של פעם, זה לא. האישה שעושה בצ'ק עם הידיים, מחבשת עם הידיים, יש לה יד יותר מגבר. גבר היום לא יד מות שלה. אתה מקבל סתירה, הפכה הראש. אתה יודע, זה פצצה, פאפא! אתה לא זוכר איפה אתה גא, אתה לא... נהג, איפה אני? אני יותר מדי רחמים, אתה מקבל פצצה, וזה היה רחמים האמיתי, בואי נה, אתה לא תהיה לפרע אדם. אני בגיל 18 לא הייתי מעיז להיות אחרי שעה 10 בבית. אוי ואבוי לי. מה? 18, כן, 18. אין מצב. תגיד לי, מה אתה משעה כזאת? אבא שלי נותן לי מבט אחד, אני מת. אתם יודעים איזה עיניים? אבא שלי מסתכל לי בתוך העיניים, אני מת. לא צריך לתת לך מכה. אבא שלי שלו, אתה רואה את העיניים שלו, אתה בוכה. שום. אני לא אסתכל עליי, אני אולי. היום הילד אסתכל לאבא שלו, אבא שסתכל לילד בעיניים? אה. אתם נתאפך עליך. לא, דבר איתם היום. בגיל 12 לא יכול לדבר איתו. 8, אני דיברתי עם ילד בן 8 שרב עם אבא שלו. אבא, אתה טומטם, מופלי מהעיניים. לא אמיתי, אבא מפחד מהילד. פחד מהילד, אומר לו, אני ארד למטה, אני אשרוף את כל השכונה. מה הוא יגיד לו? מה הוא יגיד לו? אתם יודעים איזה מפחיד מה שקורה היום? היה חינוך, היה עולם, היה... היום אין עם מי לדבר. מי היה ילד בחוץ? אני זוכר שילדים היו מתפארים שבלג בעומר ההורים שלו מרשים לו להיות עד 2 בלילה ליד המדורה. אבל אבא שלי ישן לי עד 2. לא! אמא שלי רק עד 12. נקליק, אתה עד 2. אני אומר, לך, לך, אני, עד הבוקר אנחנו יושבים. אתם זוכרים את זה? היה תחרויות, היו יושבים עד הבוקר, ועומד לישון, אבל הוא חייב לספר לכם שהוא עד הבוקר. הוא כבר בריח עשן, בריח זה, אבל הוא אומר, הייתי עד הבוקר. וזה היה, וואו, הראש לו ישו, היום, הוא לא יבוא שהוא הבית, אבל הוא ישאלו עוד איפה הוא היה. משוגע, רבותיי, העולם משוגע, אתם לא מבינים כמה פחד. פחד, פחד, מה עם הבנים, מה עם הבנים, מזעזע. ואף אחד לא רואה את זה בכלל. אנשים הם חיים בתוך המציאות הזה, הם לא רואים את זה בכלל. תן לילד חפשיות, תן לו להיות בוגר, תן לו. מה בוגר? בורג, איזה בוגר, מדרוב. הוא מסתובב כמו בורג, הוא לא יודע מה הוא עושה מעצמו. הם מסכנים, הם מומללים, הם ריקים. הלב כואב, תדעו לכם, רבותיי, זה לא חלילה שמחה לעת, זה בכי. אנחנו נמצאים פשוט מזעזע. בני ציון המסולאים בפז, איך היו לנבלי חרס, אומר בערך ירמיה הנביא. מה קרה לילדים שלנו? מה קרה? מסכנים. הם נקלעו למציאות הזאת בעל כוחם שלא בטובתם. זה ההורים, זה המציאות, זה העולם. זה המחנכים, זה המורים. אני אומר לכם עוד פעם, אני כל הזמן מסתכל על זה ואני מזדעזע. זה הטייסים שלנו? זה הרופאים שלנו? אם השם שם אותנו בידיים שלהם? אימאלה. נתנני השם, אומר ירמיה הנביא באיכה, בידי לא אוכל קום. הם אומרים לך היום, אנחנו נעשה מרד, שאנחנו, גם אם יהיה צורך לבוא לעזה עם מטוסים או לפצץ באיראן, אנחנו טייסים לא עולים על מטוס. אתם שומעים, רבותיי? עד אחד? רופאים אומרים, יכולים לטפל מטופלים? מה אם הוא בני ערובה שלך? ותגיד לי, אם מעזה יבואו לפה לראות, אז הם יגידו, זה הטייס. הוא לא הסכים לטוס. עליו לא יורים. וואלה, בוא, לא. מה אתה פגיד? הוא רואה אותך ראשון. מה, אני לא מבין. לאן השכל ברח? רבותיי, לאן ברח השכל? אתם יודעים מה התשובה? הוא לא ברח, הוא לא היה שם אף פעם. לא היה שם שכל.
רבותיי, שכל טוב לכל עושה. עמדו לכם, מי שאין לו תורה, אין לו שכל. אין לו שכל, הוא מתנהג עם אינסטינקטים. הכל אינסטינקט, כמו בהמה. ברגע שמישהו יפריע לו באינסטינקט שלו, הוא ישרוף את העולם, הוא ישרוף את הגשרים. הוא מזיק לעצמו, אבל הוא לא רואה בעיניים. תראו אנשים משוגעים היום, תראו אנשים שמשתגעים, הוא שובר את כל הבית שלו. ואחרי זה, וואלה, מה עשיתי? טוב, קרה פעם אחת. יאללה, פעם הבאה, עוד פעם שובר את הבית. וואלה, מה עשיתי? תגיד מה, אתה מטומטם? ככלב שב על קיאו, כן כסיל שלם יבטו. אבל חוזר. אפשר לחווי חוזר. 20, 30, 50, 100 פעם. לא יעזור. איך אומר שלמה המלך? אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור רבלתו ממנו. קח אותו למכתש, תכתוש אותו. תעשה ממנו חוואי ג'מרק. תמעך אותו. קח אותו, יישאר אהבל. שלמה המלך, זה מה אני אומר? תכתוש אותו. וואלה, זהו. הוא יקום, פוי, תל לך בוס. מה שמך, אבל קטשתי אותך עכשיו. זה לא יעזור לך. אהבה, נשאר, אהבה, לא יעזור. רבותיי, אם לא יהיה את זה, תשמעו טוב, אם לא יהיה את זה, אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, בראתי, גמרא בבא בתרא, בראתי יצרה באדם, בראתי לו תורת תבלין. כותב המסילת ישרים. אם הבורא יתברך שהוא ברא את היצר, אומר לך שזה התבלין היחידי, זה הרפואה היחידית, זה כמו שיבוא הרופא הכי טוב בעולם, יגיד, התרופה זה רק זה, והוא יגיד, לא, לא, שתי מים. לא, לא, שתי בירה, זה ירפא אותך. אתה נורמלי? הרופא הכי טוב אמר, רבותיי, זה פה לא רופא הכי טוב, שאולי יהיה עוד מישהו טוב, הוא רופא הכי טוב, אבל אולי גם הוא יודע משהו שהוא לא יודע. זה הבורא שברא אותך וברא את היצר, אומר לך, תשמע, אין אחר. תנסה לקחת את הילד לפה ולשם ולטיולים וליוון ולטיואן ולוויוואן וכוויוואן, איפה שלא תיקח אותו, זה לא יעזור לך. קח אותו למתנסים, לא יעזור לך כלום, בן אדם. אתה רואה את זה? זה הדבר היחידי שיכול להביא נחת לעולם הזה. שלווה, אהבה, שלום, חירות. התבטלות לפני הבורא מולידה באדם טבע של הכנעה. אדם שיש לו הכנעה מהבורא, יש לו הכנעה גם מהחבר שלו. כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא, זה מתחיל מלמעלה למטה ומלמטה למעלה. זה אותו דבר, זה אותו גלגל. כל אחד מאיתנו צריך ללמוד, רבותיי. אם לא יהיה לנו את זה, אנחנו עבודים. אני יכול רק להתפלל לקדוש ברוך הוא שבאמת ישיב שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. אני מדבר במישור הכללי, במישור הפרטי שלנו, שופטנו, בתוכו, בבטן שלנו, ויועצנו, היועצים האמיתיים שהם יועצי התורה, שהכליות שלנו יהיו כמו של אברהם אבינו, שהיו שופעות תורה ומלמדות אותו, הכליות היו מלמדות אותו. אתם קולטים מה זה? הוא הפך בעצמו להיות מעיין נובע. אברהם אבינו, הכליות היו מלמדות אותו תורה, תבינו על מה אני מדבר איתכם. יועצנו, הכליות יועצות. יהיה לי יועצים טובים בכליות שלי. גם במישור הכללי, שיהיו לנו יועצים נורמליים, ולא יועצי אחיתופל, ולא כל הבגץ הזה, גוונץ, גבינה צהובה הזה. שיהיה לנו באמת משהו אמיתי, ולא בלבולי מוח. אנשים ששונאים את עצמם ושונאים את העם. שנחזור באמת, רבותיי, לחשוב איזה כיף, סנהדרין, אימא לה, לחשוב סנהדרין, קדושי עליון, אוהבי השם, אוהבי ישראל, יו! ולראות היום שונאי ישראל, שונאי תורה, מטורף! אני חושב שבן אדם היום יושב בתשעה באב, אני לא יודע איך אפשר לא לבכות. אני לא מצליח להבין איך אפשר לא לבכות. וצריך הורידי כנח על דמעה. זה לבכות ולבכות ולבכות ולהתחנן. שדי, די, די, כשל כוח סבן. שנזכה באמת בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה, אמן ואמן.